אם קניתם דירה מקבלן וקיבלתם זיכוי על המטבח, תקשיבו טוב, זה יכול לחסוך לכם הרבה מאוד כסף. שתקבלו את הדירה תגלו מטבח קבלן, עיצוב בסיסי, חומרים סטנדרטיים, ומי בכלל בחר את התכנון הזה. בשביל זה בדיוק אני כאן. את אור ומור ליוויתי משלב הכנת התוכניות. במקרה שלהם, הקבלן אפשר שינוי נקודות ללא עלות. לכן הם היו צריכים תוכניות חשמל אינסטלציה הרבה לפני קבלת המפתח. אור ומור שילמו רק על עלות עיצוב מטבח, ולא על המטבח כולו כמו שנהוג בחברות גדולות. כאשר המטבח ירד לייצור, אור ומור קיבלו זיכוי על העיצוב שכבר שולם. רוב התהליך התנהל באופן מקוון. הפעם שנפגשתי עם אור ומור הייתה בדירה, עם דוגמאות של חומרים, מה שאפשר לנו להתאים באופן אולטימטיבי את החומרים של המטבח לריצוף ולתאורה הטבעית של הבית. זיכוי זה נחמד, מטבח חלומות זה וואו. דברו איתי.